מספרים על מלך גדול שעשה מבחן נגמר השיח ושלח אותו לארץ רחוקה של חושים ומורדים לראות האם ילמד ממעשים הרעים או שימשיך להתנהג כמו בן מלך. אבל לצערנו הרב, בן המלך נהיה כאחד הפושעים ושכח לגמרי שהוא בן מלך. עברו כמה שנים ופתאום בן המלך נזכר מי הוא ולאן הוא שייך ויצא במסע חזרה לארמון אביו המלך. והגיעו לארמון סיפר לכולם שהוא הנסיך וביקש להיפגש עם אביו המלך, אבל כמובן שאיש לא האמין לו. החליט הנער בליבו שאין ברירה וצעק אבא! כאשר שמע המלך את כל בני יחידו שחזר אליו, רץ אליו חיבקו והכניסו חזרה לארמון. הנסיך בסיפור הוא בעצם כל אחד מאיתן. הקדוש ברוך הוא המלך שם אותנו במבחן ושלח אותנו לעולם הזה. תחיית השופר היא בעצם מסמלת את צעקתו של כל יהודי. כאשר הקדוש ברוך הוא שומע את צעקתנו, מיד הוא מקבל אותנו באהבה. אז חבר'ה, שתהיה לכולנו שנה טובה ומתוקה.